שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה: מה צריך לעשות מי שמחפש אושר אמיתי? כל בן אדם ובן אדם בעולם רוצה להיות מאושר, ואף אחד לא יסרב לקבל אושר אמיתי. והשאלה אני שואלת היא: מה צריך לעשות מי שרוצה להיות מאושר באמת? וכמובן שצריך לעשות הרבה דברים, אבל עכשיו נמקד את אחת מהנקודות. מי שמחפש אושר אמיתי בחיים שלו צריך כל דבר ודבר בחיים שלו לבדוק האם הדבר הזה מביא לי אושר אמיתי, כן או לא. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאדם בחיים שלו יש לו הרבה מטרות. בן אדם קם בבוקר, הולך לעבוד, עובד ועובד ומתאמץ וכו' וכו'. הבן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה מביא לי אושר אמיתי, כן או לא. עכשיו, גם אם אין לך מושג מה לעשות עם הדבר הזה, ונניח שאני אגלה שהעבודה שלא מביאה לי אושר אמיתי, אז מה אני אעשה, אני לא אעבוד יותר? לא יודע, זו שאלה אחרת. אבל אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך, האם הדבר הזה מביא לי אושר אמיתי, כן או לא. עכשיו, לגבי השאלה של העבודה, אם לעבוד או לא לעבוד, התשובה היא פשוטה. אם אתה חייב לעבוד, תעבוד, ואם אתה לא, כמו, בדיוק כמו שאתה חייב לאכול, לאכול אתה צריך, תאכל. לעבוד אתה חייב, תעבוד. אבל אל תתאמץ להשיג דברים שלא מביאים לך אושר אמיתי, כי אם זה לא מביא אושר אמיתי, אז למה להתאמץ עבור זה? הרעיון הוא בסיסי ופשוט. מי שרוצה להיות מאושר באמת, צריך להקדיש 100% ממה שהוא יכול למען האושר האמיתי. ואם אתה מקדיש אפילו טיפת מאמץ אחד למען דבר שהוא לא מביא לך אושר אמיתי, אתה ממילא לא מקדיש את סך כל המשאבים שלך כדי להשיג אושר אמיתי. אז איך תמצא אושר אמיתי? והרעיון הוא שבן אדם, כל מטרה ומטרה שיש לו בחיים, כל דבר ודבר שהוא מתאמץ עבורו, אלא אם כן זה קריטיקל, שאתה קריטי, זאת אומרת, אתה עניין של חיים ומוות, לאכול אתה חייב לאכול, לא תאכל אתה תמות. אבל חוץ מהדברים הקריטיים ביותר שאתה חייב לעשות, וכל אחד צריך להבין לבד מה זה נקרא קריטי ומה זה לא נקרא קריטי, לפי עד כמה שהוא רוצה להיות מאושר, חוץ מהדברים האלה, בן אדם צריך למקד את כל המשאבים שלו בלנסות למצוא אושר אמיתי. ומי שרוצה למצוא אושר אמיתי צריך תמיד לשאול את עצמו על כל דבר ודבר, האם הדבר הזה יביא לי אושר אמיתי, כן או לא. מה זה נקרא אושר אמיתי? איך אני יכול לדעת אם דבר מסוים יביא לי אושר אמיתי, כן או לא? תשובה מאוד פשוט: האם כשיהיה לי את הדבר הזה, האם אני אפסיק לחפש את האושר? אם כן, זה אמיתי. אם לא, זה לא אמיתי. כי בעולם שלנו יש אין סוף נוכלים ואין סוף נוכלויות. וכשאני מדבר על נוכלים ומעשה נוכלות, אני לא מתכוון רק שאנשים מרמים את הבן אדם, אני מתכוון בעיקר שהאדם מרמה את עצמו. כי גם אם מישהו מרמה אותך ומנסה למכור לך איזה בלוף, בסופו של דבר זה אתה מרמה את עצמך שאתה מאמין לו. זאת אומרת, אם מישהו עומד ברחוב ואומר אני מחלק עושר, והעושר הזה הוא עושר שקרי, ואתה מאמין לו, מי שרימה אותך זה לא הוא שמחל לך את העושר השקרי, זה אתה שרימית את עצמך והאמנת לו. האדם מרמה את עצמו. ועכשיו השאלה, טוב, איך אני יכול לרמות את עצמי? איך אני יכול לדעת באמת שמישהו מציע לי איזה אושר, אומר, אם תעשה את זה וזה תהיה מאושר, אם תעשה את זה וזה תקבל גן עדן, אם תעשה את זה וזה תרגיש טוב, איך אני יכול באמת לדעת מראש האם הדבר הזה הוא אמיתי או לא? התשובה פשוטה: דמיין לעצמך שקיבלת את מה שהציעו לך. עכשיו תשאל את עצמך, או תשאל את מי שמציע לך את האושר הזה, תשאל אותו, רגע, וכשאני אהיה באותו מקום, האם אז אני אחווה שלמות? האם אז אני אפסיק לחפש את האושר? האם אז אני אפסיק לרצות להרגיש יותר טוב? כי אם לא, זה לא אושר אמיתי. כל זמן שהאדם לא יגיע לאושר אמיתי, הוא תמיד ימשיך לחפש את האושר. וכל זמן שהאדם לא יצליח להגיע למצב שבו הוא מרגיש טוב באמת, הוא תמיד ינסה להרגיש יותר טוב. ככה זה עובד. כל זמן שאתה לא שבע, אתה תמשיך לחפש אוכל, זה לא יעזור. הרעיון הוא פשוט: כשמישהו מציע לך לעשות איזה משהו, כשאמר מישהו, הכוונה גם אתה לעצמך, כי גם האדם יש לו בדמיון שלו, אם אני אעשה ככה אני ארגיש יותר טוב, אם אני אעשה ככה אני ארגיש טוב, אם אני רק אסיים את התואר אני ארגיש יותר טוב, אם אני רק אמצא עבודה כזאת אני ארגיש יותר טוב, אם אני רק אחליף את העבודה, אם אני רק אחליף את הרכב, אם אני רק אחליף פה, אם אני רק אחליף שם, אני ארגיש יותר טוב. בן אדם בעצם מרמה את עצמו, אומר אם אני אעשה ככה אני ארגיש יותר טוב ויותר טוב. ומי שרוצה להיות מאושר באמת, על כל מטרה ומטרה שיש לו בחיים צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה ישיג לי אושר אמיתי, כן או לא. איך נדע? מאוד פשוט: כשיהיה לי את הדבר הזה, האם אני אפסיק לרצות להיות מאושר? האם הדבר הזה ייתן לי פטור מהמחשבה של לחפש דבר יותר טוב? האם הדבר הזה ייתן לי פטור מלפחד להרגיש פחות טוב? כי צריך לזכור,
כל דבר ודבר טוב שיש בעולם, תמיד יש בו דבר רע. מה הדבר הרע שאתה מפחד לאבד אותו? כי הטוב הוא תלוי, הוא תלוי במה שיש לך. זאת אומרת שכל דבר טוב יש בו בעצם גם דבר רע, הוא תמיד מוסיף לך עוד פחד, אתה מפחד לאבד עוד משהו. טוב אמיתי זה טוב שכאשר יש לך אותו, אתה גם לא מחפש להרגיש יותר טוב, ואתה גם לא מפחד להרגיש פחות טוב, כי הוא כל כך טוב, שהוא מעלים לך גם את הפחד להרגיש פחות טוב. הוא כל כך טוב שכל המציאות נראית לך טובה, עד כדי כך שאתה לא יכול לרצות להרגיש יותר טוב כי הכל מושלם, כי ואין יותר טוב, ואתה גם לא יכול לרצות להרגיש פחות טוב, כן פחות טוב, כי הכל טוב באותו מידה. והרעיון של האדם שהוא תמיד צריך לשאול את עצמו, האם המטרה שאותה אני רוצה להשיג, האם היא תביא לי אושר אמיתי, האם היא תשחרר אותי מלרצות לחפש יותר טוב? כי הרבה אנשים בעולם מפנטזים, הם מדמיינים להשיג כל מיני מטרות בחיים, והם בטוחים שהדבר הזה יעשה אותם מאושר. והמבחן של האושר, כפי שכבר הסברנו, הוא חד משמעי שלא משתמע לשתי פנים. האם הדבר הזה גרם לך להפסיק לרצות לחפש את האושר, כן או לא? עכשיו, במאמר מוסגר נגיד שיש פה עוד כל מיני עומקויות, כי גם אחרי שאתה מפסיק לחפש את האושר, אז מתחילים הדברים המעניינים באמת, ואז אתה מסוגל להכיל בתוכך רגשות שונים של כאילו חיפוש אושר, ולא באמת חיפוש אושר, וכל מיני דברים של דבר מפוכו. אבל במישור הכללי, אם מישהו מציע לך משהו שהוא לא ייתן לך, אם מישהו מציע לך אוכל, והאוכל הזה לא יעשה אותך שבע, זה אומר שהאוכל הזה לא מסביע באמת, האוכל הזה זה לא באמת מה שאתה צריך. ואדם צריך לזכור, הוא יכול לשקר את מי שהוא רוצה, חוץ מאת עצמו. מה זאת אומרת? האדם יכול לספר מה שהוא רוצה בעולם. יש דבר אחד שאי אפשר לשקר אותו. בן אדם לא יכול לשקר את המצפון שלו. בן אדם לא יכול להגיד אני מאושר באמת אם הוא לא מאושר באמת. לעצמו הוא לא יכול להגיד. והדרך לדעת אם אתה מאושר באמת או לא, זה לפי אם אתה מחפש יותר טוב. כי כל זמן שאתה לא תהיה מאושר באמת, אתה תמיד תחפש את הדבר היותר טוב. והרעיון הוא, בוא נחזור לנקודת התחלה. מי שרוצה להיות מאושר באמת ומחפש אושר אמיתי, צריך להתחיל באמת לחפש אושר אמיתי. דהיינו, כשמציעים לך הצעה בחיים, כשאומרים לך תעשה את זה ולא את זה, תמיד תשאל את עצמך, האם הדבר הזה יביא לי אושר אמיתי? כי אם לא אכפת לך אם זה אושר אמיתי או לא, זה סימן שאתה לא באמת מחפש אושר אמיתי. כשבן אדם רוצה לחוות שובע בשלמות, אז כשמציעים לו אוכל הוא שואל, האם זה יכול כפי יכולתך? האם אני באמת יכול לחוות שובע בשלמות? כן או לא? כי אם לא, אז זה לא מה שאני מחפש. זאת אומרת, שאם מציעים לך משהו שהוא לא אושר אמיתי ואתה מוכן לקחת אותו, זה סימן שאתה לא באמת מחפש אושר אמיתי, כי אם באמת היית מחפש אושר אמיתי, אז לא היית מוכן להתפשר על חצי אושר, אני רוצה אושר אמיתי. מה שווה חצי אושר? אני או הכל או כלום. לא עוזר לי חצי אושר, אני רוצה לחוות שלמות. מה זה משנה לי אם רע לי ב-10%, רע לי ב-20% או רע לי ב-90%? אני צריך לחוות אושר אמיתי, אושר אמיתי פירושו 100% טוב. ורק כשבן אדם מחפש את האושר האמיתי באמת, זאת אומרת רק כשהוא באמת מחפש את האושר האמיתי, רק אז הוא זוכה להגיע לאושר אמיתי. והמבחן של האדם זה האם אתה מוכן להתפשר על דברים שהם לא אושר אמיתי. כי אם אתה מוכן להתפשר על דברים שהם לא אושר אמיתי, זה סימן שאתה לא באמת מחפש אושר אמיתי. לא באמת, אתה יכול להגיד שאתה מחפש, אתה יכול לשקר כמה שבא לך, אבל אתה לא באמת מחפש אושר אמיתי. כי מישהו שהוא באמת מחפש אושר אמיתי, הוא לא מעניין אותו שום דבר, אני רוצה אושר אמיתי, או שזה אושר אמיתי, כן או לא. והמבחן זה תמיד לזכור, כל דבר ודבר שבן אדם מנסה לעשות, הוא תמיד צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה יביא אותי למצב שבו אני אפסיק לחפש טוב יותר, להרגיש טוב יותר? האם הדבר הזה יביא אותי למצב שבו אני אפסיק לפחד להרגיש רע? אם כן, אני לוקח את זה. אם לא, זה לא אושר אמיתי. ומי שיחפש את האושר האמיתי באמת, ובכל דבר ודבר ישאל את עצמו, אם זה אושר אמיתי, כן או לא, הוא בסופו של דבר ימצא את האושר האמיתי. כי התנאי היחיד שבו תלוי אם תקבל אושר אמיתי או לא, זה בעד כמה אתה באמת רוצה להרגיש מאושר באמת. ושיהיה לכולם המשך של אושר אמיתי.